הכי נפוץ זה להגיע לאופניים ולמצוא שהכיסא נעלם. מי גנב אותו? משלים ציוד. מישהו פשוט היה חסר לו כיסא, מישהו גנב לו, ניגש לאופניים שלכם. כיסא עם מוט מתקפל עולה היום בשוק 200-300 ש"ח, זה הרבה כסף, אתם יכולים להימנע מזה. העניין הוא ששליפה מהירה זה אומר גניבה מהירה. אז למה שלא נגרום חיים קצת יותר קשים לאותו משלים ציוד, ופשוט מאוד נחליף את הבורג הזה לבורג קבוע, נגרום לו לעבור לאופניים הבאים. חסכנו 300 שקל בעלות של 10 שקלים. הגלגל הזה שווה 300 שקל, וזה לקח לי בערך 3 שניות לגנוב לכם אותו. אז אנחנו ממליצים לכם גם את הבורג הזה, תחליפו בבורג קבוע. פה אנחנו רואים איך זה צריך להיות, בלי שליפה מהירה, גלגל קבוע עם ציר אמיתי, עם קבוע שדורש כלים, כך שסביר להניח שאפילו שזה גלגל יותר יפה, יש יותר סיכוי שיישאר במקום מאשר גלגל עם שליפה מהירה.